שלום, אני נועם קלי משיווק אפקטיבי. רציתי לדבר איתכם היום על תוכנית יעדים ומטרות. למה זה בעצם כל כך חשוב לבעלי עסק לבנות תוכנית כזאת? רוב בעלי העסקים אין להם תוכנית והם לא יודעים לאן הם הולכים. הם ממש הולכים בחושך, בלי מפה, בלי מצפן ובלי כיוון. הסיכוי שתגיעו למקום של הצלחה שאין לכם תוכנית הוא ממש אפסי, ממש כמו ללכת בחושך. אני רוצה לתת לכם טיפ איך לתכנן את התוכנית בצורה יותר אפקטיבית. רוב בני האדם חושבים קודם כל מה אני עושה מהיום, איך אני מגיע ליעד שלי. אני מזמין אתכם לחשוב הפוך. תלכו עוד שנה קדימה. מהסוף, לאן אתם רוצים להגיע בעסק? איפה אתם רואים את עצמכם? כמה לקוחות אתם רוצים להכניס? כמה אתם רוצים להרוויח? ואז תלכו אחורה, שלב אחרי שלב, ותבנו את הצעדים מהסוף להתחלה, והדרך תתגלה לכם. תודה רבה.